שלום לכולם, ברוכים הבאים להדרכת המוקד של SaveU. אני ליה, מנהלת מוצר ב-SaveU, ובסרטון ההדרכה הזה נסביר לעומק איך להשתמש במוקד השליטה והבקרה שלנו. אז על מה נעבור בהדרכה? נתחיל בהיכרות עם מוקד השליטה והבקרה. ניהול דיווחים, כולל לשונית הדיווחים, יומן, תקשורת עם המגיבים והמדווחים, ופעולות בדיווח. מפה וסנגל הכלים של המפה. פעולות על גבי המפה. איך לפתוח דיווח מהמוקד. בתפריט הראשי נעבור על הגדרות המוקד, הוספה וניהול של משתמשים, יצירת קבוצות הזנקה ומגיבים, שליחת הכרזות, יצירת נקודות עניין, אזורי שליטה ותחומים מגודרים. לבסוף נדבר גם על הדשבורד, הכולל את היסטוריית הדיווחים והמשמרות. עבור אלו מכם שלא מכירים את המערכת, הנה הסבר קצר על SaveU. SaveU הוא מערכת ניהול אירועי חירום ותקשורת בזמן אמת. הדיווחים במערכת יכולים להגיע ממקומות שונים כתלות בפתרונות שהותאמו לארגון שלכם. למשל, דיווח יכול להגיע מהאפליקציה של משתמש מוגן או מהאפליקציה של מגיב ראשון. דיווח יכול להגיע בטלפון ישיר למוקד או באמצעות זריקה של קוד QR ועוד. בכל מקרה כזה, כל המידע יגיע באופן מיידי למוקד ולמגיבים הראשונים, כולל פרטים על מי שדיווח, המיקום שלו ועוד פרטים. המוקד של SaveU מציג לכם מידע קריטי בנוגע לאירוע. אתם יכולים לתקשר עם המדווח והמגיבים ולבצע פעולות כדי לספק תגובה מהירה ויעילה. אז איך נכנסים למוקד של SaveU? בדפדפן כרום נכתוב את הכתובת של המוקד, נזין את פרטי ההתחברות, שם משתמש וסיסמה, ונתחבר למערכת. אנחנו ממליצים להוסיף את המוקד לרשימת המועדפים בלחיצה על הכוכב, כדי שתוכלו לגשת אליו בקלות מבלי להזין שוב את הכתובת. התצוגה של המוקד מתחלקת ל4, בצד הימני יש לנו את התפריט הראשי. בתפריט הראשי נוכל לנהל משתמשים, לשלוח הכרזות, להוסיף ולנהל נקודות עניין ועוד. במרכז נמצאת המפה, עליה נוכל לראות את הסמנים השונים, כולל דיווחים, מגיבים, נקודות עניין, ונוכל גם לבצע פעולות שונות. בצד שמאל נמצאת רשימת הדיווחים והיומן שמציג את לוג האירועים של המוקד, ולצידם כרטסת הדיווח שמכילה מידע על הדיווח והיסטוריית התקשורת של הדיווח. כרטסת הדיווח מחולקת לשלושה חלקים. החלק העליון מציג מידע כללי על האירוע, החלק האמצעי מציג פעולות, ובחלק התחתון מתקיימת התקשורת ומוצגות פעולות המשתמשים. עכשיו נתמקד בחלק של ניהול הדיווחים. בחלק הזה נכיר את רשימת הדיווחים ואת כרטסת הדיווח. רשימת הדיווחים מאפשרת ניהול של מספר אירועים בו זמנית וגם שיתוף פעולה בין מוקדנים. לשונית הדיווחים מציגה את כל הדיווחים שהתקבלו במוקד ב-24 שעות האחרונות בסדר כרונולוגי, כך שהדיווח האחרון שהתקבל מוצג למעלה. לשונית יומן מציגה את כל הפעולות שבוצעו על ידי משתמשי המערכת, למשל סגירת דיווח, עדכוני מיקום, העלאת תמונות וכיוצא בזה. ניתן לבצע מספר פעולות בלשונית הדיווחים, למשל למיין את הדיווחים בסדר כרונולוגי, לחפש בדיווחים כתובת מסוימת או קטגוריה, או להשתמש בסינון לפי קטגוריה, אזורי שליטה או שעת הקבלה של הדיווח. כפתור הפלוס מאפשר לנו לפתוח דיווח חדש, את האפשרות הזו נציג בהמשך המדריך. אחרי 24 שעות דיווחים יעברו מתור המשימות לדשבורד, שם נמצאת היסטוריית הדיווחים. בתור המשימות יש 4 לשוניות. לשונית נכנסים מציגה את הדיווחים שמתקבלים במוקד או שנפתחו על ידי המוקד. כל עוד הדיווחים נמצאים בלשונית הזו, כל המוקדנים יכולים לצפות בהם ולערוך אותם באותה מידה. בלשונית בטיפול יוצגו דיווחים שהמוקדן החליף את הסטטוס שלהם לבטיפול, כך המוקדן בעצם לוקח אחריות על הדיווח ומצהיר שהוא מטפל בו. עבור המוקדנים האחרים הדיווח יופיע תחת אחרים. לשונית סגורים מציגה דיווחים שנסגרו על ידי המוקדן, ולשונית אחרים מציגה דיווחים שמוקדנים אחרים לקחו עליהם אחריות. שימו לב, המשתמשים שקשורים לדיווח יקבלו התראה על השינוי בסטטוס של הדיווח. תצוגת הדיווח בתור המשימות מכילה את קטגוריית הדיווח, את שעת הקבלה של הדיווח, את הכתובת ומספר פעולות, למשל פתיחה של השיחה עם המדווח והמגיבים, בקשה לשמוע אודיו מסביב לטלפון, להציג את מקור הדיווח מבחינת אזורי השליטה, להציג את מיקום הדיווח על המפה ולשלוח הודעה חד כיוונית למדווח. כדי לפתוח את כרטסת הדיווח נלחץ על פרטי הדיווח.
בכרטסת הדיווח נמצא כל המידע בנוגע לאירוע, כל הפעולות וכל התקשורת. היא מחולקת ל3 חלקים. החלק העליון מציג מידע כללי על האירוע, החלק האמצעי מציג פעולות, ובחלק התחתון מתקיימת התקשורת, מוצגות פעולות המשתמשים ופרטי הזנקה בזמן אמת. המידע שמופיע בכרטסת הדיווח זה אותו המידע הנשלח למגיבים הראשונים, בין אם הם מוזנקים באופן אוטומטי או אם הם מוזנקים באופן ידני. בחלק העליון נמצא כפתור שמאפשר לנו לשנות את הסטטוס של האירוע. כשאנחנו משנים את הסטטוס של האירוע, המדווח והמגיבים מקבלים עדכון על כך דרך האפליקציה. מספר מזהה של האירוע הוא ייחודי לכל אירוע. קטגוריה ותת קטגוריה אם המדווח הוסיף. אם המדווח לא בחר קטגוריה בדיווח, הקטגוריה שתופיע תהיה מצוקה כללית. לינק לשיתוף שמאפשר לנו לשתף מידע בנוגע לאירוע עם המגיבים או עם רשויות שלא מחוברים למוקד שלנו, למשל מכבי אש ומשטרה. הלינק מכיל בתוכו מידע שמתעדכן בנוגע למדווח, מיקום של הדיווח, הודעות קוליות, תמונות וכיוצא בזה. אבל תשימו לב, הלינק לא מכיל תקשורת פנימית של הארגון. כל ההתכתבויות הפנימיות לא מופיעות בלינק. עוד בכרטסת הדיווח נוכל לראות את זמן הקבלה של הדיווח ומתי התרחש העדכון האחרון. שם המשתמש והתפקיד שלו במערכת. אם המשתמש מופיע בירוק, זה אומר שהוא בתוך הדיווח. כדי לראות פרטים נוספים על המשתמש, אנחנו יכולים לעבור על השם שלו עם העכבר, ולראות פרטים נוספים. מספר טלפון של המשתמש. נ"צ של המיקום והדיוק של המיקום במטרים. אם המשתמש נמצא בתוך הבניין, המיקום עשוי להיות קצת פחות מדויק, הוא אולי יופיע אפילו בכתום. כתובת הדיווח. אם המשתמש בתנועה, המיקום מתעדכן, והוא יתעדכן גם האפליקציות של המגיבים. כל המידע שמופיע בכרטסת הדיווח מתעדכן בזמן אמת. אם הגדרנו אזורי שליטה, יופיע שם האזור שליטה ממנו נשלח הדיווח. אם הייתה תזוזה באירוע, אפשר להציג את היסטוריית המיקומים במעבר עם העכבר על הכתובת ולחיצה על האייקון הזה. אפשר לערוך את מיקום הדיווח במעבר עם העכבר על הכתובת ולחיצה על האייקון של העריכה. עכשיו נסתכל על החלק התחתון של כרטסת הדיווח. בלשונית שיחה נוכל לראות שהתקבלו 10 שניות של הקלטה קולית אוטומטית של סביבת הטלפון. אם המשתמש אמר משהו לאחר הדיווח, יופיע גם תמלול של מה שנאמר. שימו לב, בדיווח הזה אני אמרתי בהקלטה הקולית שנפלתי, ולכן הקטגוריה התעדכנה אוטומטית ממצוקה כללית לפציעה. בלשונית שיחה נקיים את התקשורת עד לסיום האירוע. המשתתפים בצ'אט הם המדווח והמגיבים שהוזנקו לאירוע אוטומטית או ידנית. כל אחד מהמשתתפים יכול לשלוח הודעות טקסט, הודעות קוליות או תמונות, ויכול גם להשתתף בווידאו. אם המדווח שולח תמונה, ניתן לראות את הזווית של הטלפון בעת צילום התמונה. ניתן להתקשר למשתמשים בשיחת וידאו בזמן אמת. כדי להוסיף הערות ליומן מבלי לשתף אותן עם המשתתפים בשיחה, עברו להערה. בלשונית מידע נוכל לראות את כל המדיה שנשלחה על ידי המדווח. לשונית נתונים מציגה לנו את התגובה לאירוע בזמן אמת. בשורה העליונה נוכל לראות את המגיבים אליהם נשלח הדיווח, אוטומטית או ידנית. בשורה השנייה נוכל לראות את המגיבים שקיבלו את הדיווח במכשיר שלהם, כלומר האפליקציה מותקנת ויש להם חיבור לאינטרנט. בשורה השלישית נוכל לראות את התגובה של המגיבים לאירוע, מי אישר, מי דחה, מי צופה ומי לא הגיב. ובשורה הרביעית נוכל לראות מי הגיע לאירוע. את הנתונים הללו ניתן לראות גם מאפליקציית המובייל, והם מתעדכנים אוטומטית. בלשונית אנשי הקשר נוכל לראות את רשימת המשתמשים המקושרים לאירוע. במרכז כרטסת הדיווח נמצא סרגל הפעולות. מצד ימין, באייקון הצ'קלקה, נוכל להזניק ידנית קבוצת הזנקה ומגיבים ראשונים בודדים. לצד המגיבים הראשונים שנמצאים במשמרת, המופיעים בירוק, נוכל לראות את המרחק שלהם מהאירוע. לחיצה על הקבוצה או המגיב תזניק את המשתמש לאירוע. בלחיצה על כפתור יצירת תחום מגודר, אנחנו יכולים לתחום את האירוע, כך שכניסה או יציאה של משתמש מהאזור תשלח לו התראה לטלפון. האזור הירוק זה רדיוס ההתראה, והאזור האדום זה האזור של האירוע. אפשר להוסיף תיאור, הוא יופיע בהתראה שמשתמשים יקבלו בטלפון. בקשת אודיו. אם המשתמש לא עונה להודעות או לטלפונים, ניתן לשמוע את המתרחש בסביבת הטלפון רק אם המשתמש נמצא בתוך הדיווח. כלומר,
אם המשתמש סגר את הדיווח, הכפתור לא יהיה לחיץ. ניתן לשנות את משך ההקלטה ולהגדיר אם זו בקשה שקטה או לא. בקשה לא שקטה תקריא למשתמש את ההודעה הכתובה. בקשה שקטה לא תקריא למשתמש את ההודעה. כך או כך, למשתמש יהיה זמן להסביר מה מתרחש, או שאולי נוכל לשמוע משהו מסביבת הטלפון שייתן לנו רמז על מה שקורה. עד כאן נושא ניהול הדיווחים בסייביו. בואו נדבר על המפה ועל סרגל הכלים. המפה של המוקד היא דינמית, נוכל לראות עליה את המגיבים במשמרת, את נקודות העניין, את אזורי השליטה ואת הדיווחים. בחלק העליון של המפה יש לנו אפשרות לשנות את סוג המפה, למשל אנחנו יכולים לשנות אותה למפה לוויינית או לסטריט מאפ, זום אין וזום אאוט, אפשר גם לעשות עם העכבר. סינון מרקרים, כאן ניתן להסתיר סמנים מהמפה, למשל דיווחים שנסגרו או לחצני מצוקה. סינון נקודות עניין, כאן ניתן לבחור אילו נקודות עניין יופיעו על המפה ואילו לא תופענה, למשל אני לא רוצה לראות גני ילדים ולא בתי ספר. אפשר לקבץ את הסמנים על המפה או להפריד אותם. גם את אזורי השליטה ניתן להדליק ולכבות, אפשר גם רק לראות את שמות האזורים מבלי לראות את גבולות האזור, בצורה כזאת. בחיפוש ניתן לחפש מגיבים במשמרת, דיווחים, נקודות עניין וכמובן כתובת. ניתן לבצע פעולות על המפה בלחיצה על מקש ימני, דיווח חדש, יצירת נקודת עניין, יצירת תחום מגודר ויצירת אזורי שליטה. בואו נראה איך פותחים דיווח חדש. כשאני בוחרת מיקום מסוים מהמפה ולוחצת על דיווח חדש, הכתובת של הדיווח תופיע כאן. אני יכולה לבחור את קטגוריית הדיווח וגם את התת קטגוריה. אני יכולה לבחור לאילו מוקדים הוא מקושר וגם לבקש הזנקה של קבוצת דיווח ספציפית, או פשוט להסתמך על שליחה אוטומטית שכבר הגדרתי מראש. אני יכולה להוסיף שם של המשתמש שדיווח, אם הוא דיווח בצורה טלפונית למשל, ואת מספר הטלפון שלו, ואני יכולה להוסיף תיאור. תזכרו שכל הפרטים האלה מגיעים בסופו של דבר למגיבים הראשונים. כדי לפתוח את הדיווח, אני פשוט לוחצת על יצירת דיווח חדש. בתפריט, תחת הגדרות, נוכל לשנות את הגדרות המוקד. משתמש SaveView זה בעצם שם המשתמש ומספר הטלפון כפי שמופיעים למשתמשים. בתצוגת מפה נוכל להגדיר את זום ברירת המחדל על המפה ברגע שאנחנו פותחים את המוקד. נוכל להחביא סיירים שלא יתקנו מיקום במשך מספר שעות או פשוט להוציא אותם ממשמרת. נוכל לבחור את סוג המפה שמופיע כברירת מחדל. איזו כרטיסיית דיווח מופיעה ברגע שאנחנו פותחים את הדיווח, שיחה, מדיה, נתונים. צלילי מערכת, אנחנו כמובן ממליצים להשאיר את כולם דלוקים. ומספר הגדרות עבור צורת התצוגה של רשימת הדיווחים. תחת הגדרות מצב תנגול, נוכל לעבור למצב תנגול. מצב תנגול משמש אותנו כאשר אנחנו כבר בפעילות ואנחנו לא רוצים להתריע באופן אמיתי למגיבים או למוקדנים אחרים. אנחנו יכולים פשוט להפעיל את מצב התנגול גם באפליקציה הוובית וגם באפליקציית המובייל, וככה בעצם אנחנו יכולים לתנגל מבלי להתריע באופן אמיתי. כדי לחזור למצב רגיל אנחנו פשוט עושים רפרש וחוזרים למוקד הרגיל. כדי להוסיף משתמש חדש למוקד אנחנו נלך למשתמשים, הוספת משתמש, פה נוכל לבחור תפקיד מבין שני סוגי תפקידים. בחלק העליון יש לנו מגיבים ראשונים שיכולים גם לשלוח וגם לקבל דיווחים. בחלק תחתון, איפה שיש אייקון של כרטסת, יש לנו משתמשים מוגנים שיכולים לשלוח דיווחים או לקבל אותם במידה ומישהו הוסיף אותם כאיש קשר לחירום. שם משתמש מלא, מספר טלפון, מדינה, מייל חופשי אנחנו יכולים להוסיף דברים כמו נושא גלוק או הכשרה כחובש, ומינוי אנחנו משאירים כפי שהוא. לאחר לחיצה על אישור, המשתמש הוסף מצד המוקד. לאחר שהוספנו את המשתמש יופיע תחת משתמשים, ניהול משתמשים, בטבלת משתמשים בהמתנה. רק לאחר שהמשתמש יוריד את האפליקציה, יירשם לאפליקציה ויאשר את הודעת השיוך, הוא יעבור לטבלת כל המשתמשים ואנחנו נוכל לשלוח לו דיווחים ולקבל ממנו דיווחים. ניתן גם לבטל משתמשים באמצעות לחיצה על מחיקה,
והם יעברו לטבלת משתמשים מחוקים. מה שהוספנו משתמשים למוקד והם אישרו את השיוך, אנחנו יכולים לפנות ולפתוח קבוצת דיווח, תחת משתמשים קבוצות דיווח, לחיצה על הפלוס, אנחנו ניתן לקבוצה שם אינפורמטיבי, נבחר את סוג הקבוצה, כלומר מהו פרמטר ההזנקה שיגרום להם להיות מוזנקים אוטומטית. אז בואו נדבר על כל אחד מהפרמטרים. גלובלי אומר שכל הדיווחים שנכנסים, כל הדיווחים שמתקבלים במוקד יישלחו לחברי הקבוצה. מוקדים נבחרים, רק דיווחים המשויכים למוקדים הנבחרים יישלחו לחברי הקבוצה. למשל, אם יש לנו שני מוקדים מקבילים והם משויכים רק למוקד אחד, רק דיווחים שמגיעים למוקד הזה יישלחו אליהם אוטומטית. קטגוריות חירום נבחרות, פה אנחנו יכולים לבחור קטגוריות שרלוונטיות לקבוצת הפרמדיקים, למשל פציעה או חילוץ, רוח חבלני, תאונת דרכים. יש לנו גם אפשרות לעשות הזנקה לפי מינויים מסוימים. אם יש לנו יותר ממינוי אחד, אנחנו יכולים לבחור איזה מינוי יזניק את קבוצת הפרמדיקים. ואזורי שליטה נבחרים. אנחנו יכולים להזניק לפי אזורים מסוימים שיש לנו במוקד. למשל, כל דיווח שנכנס מסרחיו HQ יגיע לקבוצת הפרמדיקים. מרחק מהדיווח. אם למשל מעל 50 קילומטר אני לא רוצה שהחברים בקבוצת הפרמדיקים יקבלו את הדיווח, אני ארשום פה 50. וכאן יש שני דברים חשובים. הפצת דיווח אוטומטית ממשתמשים, כלומר אם זה מסומן, דיווח אשר נפתח על ידי משתמשי הארגון ותואם להגדרות הקבוצה יופץ לחברי הקבוצת הדיווח הזו באופן אוטומטי. והפצת דיווחים אוטומטית מהמוקד, כלומר אם אני פותחת דיווח מהמוקד, הוא יישלח אוטומטית לקבוצת הדיווח הזאת במידה וזה עונה על הפרמטרים שאני הגדרתי כאן. אני חייבת לבחור לפחות בן אדם אחד לקבוצת הדיווח על מנת לפתוח את קבוצת הדיווח הזאת. ברגע שמשתמש נכנס למשמרת דרך האפליקציה, אנחנו נוכל לראות את המיקום שלו על המפה, המיקום גם יתעדכן ככל שהוא יזוז, ואנחנו נוכל לראות את כל שאר המשתמשים שנמצאים במשמרת. ברגע שהמשתמש מסיים את המשמרת, אנחנו כבר לא נוכל לראות את המיקום שלו על המפה. כדי לראות את כלל המשתמשים שנמצאים כרגע במשמרת, אנחנו נוכל להיכנס למשתמשים, סיירים במשמרת, פה נוכל לראות את כל המשתמשים שנמצאים במשמרת כרגע. יש 4 דרכים לשלוח הכרזות במערכת של SaveView. תחת הכרזות אני יכולה לשלוח הכרזה לכל משתמשי המוקד. אני יכולה גם לשלוח הכרזה אזורית לאזור מסוים של משתמשים, למשל לאזור הזה. המערכת אומרת לי ש4 משתמשים נמצאו באזור שסימנתי ואני אוכל לשלוח להם הודעה. ניתן גם להוסיף URL וזה יהיה לחיץ באפליקציה ברגע שזה יתקבל כ-push notification, כלומר זה לא מתקבל רק בתוך האפליקציה, אלא גם מחוץ לה כמו נוטיפיקציות של פייסבוק, אינסטגרם וכיוצא בזה. יש לי גם אפשרות לשלוח הודעה לאדם מסוים, למשל לאלן, אני יכולה לשלוח הודעה ספציפית אליו, או לשלוח הודעה למשתמשים שמשויכים לנקודת עניין מסוימת, למשל לנקודת העניין הזאת, אני יכולה ללחוץ על המשתמשים המשויכים ולשלוח הודעה לכל המשתמשים שמשויכים לנקודת העניין הזאת. נקודות עניין מספקות לנו קונטקסט על גבי המפה למקום שבו התרחש הדיווח, וגם מאפשרות לנו לפתוח דיווח באופן מהיר, וכן, כמו שהדגמתי מקודם, לשלוח הכרזה לאנשים שמקושרים לנקודת עניין מסוימת. איך אנחנו פותחים נקודת עניין? אנחנו בוחרים נקודה מסוימת על המפה שבה נרצה לפתוח את נקודת העניין. אנחנו גם יכולים לחפש כתובת בשורת החיפוש, מקש ימני ויצירת נקודת עניין. כאן אנחנו נמלא את הפרטים לגבי נקודת העניין. ואם יש לי אפשרות להוסיף נקודות עניין למרכזייה, על מנת שברגע שהמשתמש
מתקשר ממספר הטלפון הזה, ייפתח דיווח במוקד, אני מוסיפה את נקודת העניין למרכזייה. אני אלחץ אישור, ונקודת העניין תופיע על המפה. באמצעות אזורי השליטה, אני יכולה להגדיר שדיווח מאזור שליטה מסוים יגיע לקבוצת דיווח מסוימת. אני יכולה לפתוח אזור שליטה בלחיצה על מקש ימני על המפה ויצירת אזור שליטה. לתת לו שם. ויצרתי את האזור הזה. לאחר מכן אני יכולה לגשת לקבוצות הדיווח ולשייך קבוצת דיווח מסוימת לאזור הזה, כך שברגע שיגיע דיווח מהאזור הזה, הוא יישלח למשתמשי קבוצת הדיווח שהגדרתי. הראינו מקודם שאפשר לפתוח אזור מגודר מסביב לדיווח מסוים, ואני יכולה גם לפתוח תחום מגודר היכן שאני רוצה, למשל כאן. אני יכולה להגדיר מה הרדיוס של אזור הסיכון ואזור ההתראה. אני מזכירה שהאזור הירוק בעצם שולח למשתמשים שנכנסים ויוצאים מהאזור הזה התראה לטלפון עם הפרטים שאני מוסיפה. היסטוריית הדיווחים ומשמרות המגיבים, או כמו שהוא נקרא במערכת, דשבורד. כדי להיכנס לדשבורד ניגש לתפריט הראשי ונלחץ על דשבורד. בדשבורד יש שתי לשוניות, לשונית דיווחים ולשונית משמרות. בלשונית דיווחים אנחנו יכולים לראות את כל הדיווחים שעברו במערכת מהראשון עד האחרון, ואת כל הפרטים על כל אחד מהם. בחלק העליון אנחנו רואים גרפים עם פרטים כלליים על הדיווחים מהשבוע האחרון. מה הסטטוס שלהם, מהי קטגוריית הדיווח ובאיזו שעה הם התקבלו. בטבלה למטה אנחנו יכולים לראות את כל הדיווחים ופרטים בנוגע לכל אחד מהם. אנחנו יכולים לסנן את רשימת הדיווחים למשל לפי שם המדווח. בצד שמאל ניתן לייצא לאקסל את רשימת הדיווחים. אפשר לבחור אם לייצא הכל או רק טורים נבחרים באמצעות הסרה של סימון ה-V מהטורים שפחות מעניינים אותנו, ולאחר מכן ללחוץ על Export Visible Data. בלשונית תצוגת מפה ניתן לראות מפת חום של האזורים בהם התרחשו יותר אירועים. כדי לראות את כל הפרטים בנוגע לדיווח מסוים, אפשר פשוט ללחוץ על השורה של הדיווח. ייפתח חלון חדש עם כל הפרטים בנוגע לדיווח, כולל כל פרטי התקשורת, התזמונים, ההזנקה וכיוצא בזה. ברירת המחדל של הדיווחים שמופיעים בדשבורד היא השבוע האחרון. אנחנו יכולים ללחוץ כאן כדי לשנות את זה. ניתן למשל לבחור לראות דיווחים מ-30 הימים האחרונים, רק את תאונת הדרכים, או רק דיווחים מאזור שליטה מסוים. לאחר שבחרתי את הסינון הרצוי, נגדול למטה ונלחץ חיפוש דיווחים. בטבלה יופיעו רק הדיווחים שתואמים את הסינון שלי. לשונית משמרות מציגה פרטים על משמרות המגיבים הראשונים. החלוקה הראשית היא לפי קבוצות דיווח. ניתן ללחוץ על קבוצת דיווח מסוימת כדי לראות פירוט על חברי הקבוצה. למשל, כמה זמן הם היו במשמרת בפרק זמן מסוים, כמה מהר הם הגיבו לדיווחים, לכמה דיווחים וכיוצא בזה. גם כאן ניתן לייצא לאקסל את המידע, באותו האופן בו ייצאנו את המידע על הדיווחים. עד כאן ההדרכה על מוקד השליטה והבקרה של SaveU. אם יש לכם שאלות או הערות, אתם מוזמנים ליצור איתנו קשר בוואטסאפ, בטלפון או במייל.